חסכנו למעלה מ-60,000 שקלים. במהלך מחירת בית קיבלנו היטל השבחה יחסית גבוה לדעתנו, שעמד על כ-164,000 שקלים. אמרנו שאנחנו חייבים לבדוק את זה, אבל אין לנו את הדרך לבדוק היות ואנחנו לא שמאי מקרקעין. חיפשתי באינטרנט את שמאי מקרקעין, דיברתי עם יהושע, התרשמתי מאוד ממנו לטובה, הרבה ניסיון בתחום, הרבה ידע, ואז בעצם סגרתי איתו שהוא יטפל לנו בהפחתת השומה. אתה מקבל אצלו יחס טוב, יחס אכפתי, זה מין משרד בוטיק כזה שמטפל לאורך כל התהליך עם תשובות ועם החלטות ועם ידע. הוא ביצע את כל התהליך מההתחלה, כולל בדיקה, כולל חוות דעת, כולל התנהלות מול השמאית המכריעה, דבר שלא יכולנו לעשות לבד כי אין לנו את הידע, וממש חי את זה, מכיר את העירייה, מכיר את הפרוצדורה, וגם כששאלנו שאלות היה לו תמיד תשובות ומענה, תהליך לא קצר, אבל בסופו של דבר הורידו לנו כ-64,000 שקלים. מעבר להחלטה שקיבלנו, יהושע מצא עוד טעות אצל העירייה, שבימים אלה אנחנו ממשיכים איתה במשא ומתן על מנת לקבל גם את ההפרש הקטן. אני ממליץ לכל מי שיש לו בנושא היטלי השבחה ובכלל בנושא שמאות לפנות ליהושע, כי יהושע מבין, ההצלחה מדברת בעד עצמה והכסף, ההחזר היחסית גדול שקיבלנו הוכיח את עצמו.